רוצים שהכלב שלכם יהיה איתכם מבחירה? פקודת אליי ב4 שלבים פשוטים. שלב ראשון, נתחיל מליצור לכלב משמעות חיובית למילה אליי. שלב שני, ניקח צעד אחורה, נגיד אליי ונעודד את הכלב להגיע אלינו. חשוב לבסס את הפקודה המלאה בסביבה הביתית. רק אחרי שהכלב מבצע את שלבים 1 עד 3 בצורה יציבה בבית, נצא החוצה. שלב שלישי, הגדלת המרחק ודרישת ישיבה. נתרחק קצת יותר, לקצה השני של החדר או החצר. הפעם כשהכלב מגיע, נבקש ממנו לסיים את הפקודה בישיבה מולנו. שלב רביעי, תרגול בסביבה עם גירויים. נשתמש ברצועה ארוכה לתרגול בטוח. ככל שנתרגל ביותר מקומות, הכלב ילמד לבצע את הפקודה באופן מהיר ומדויק יותר, גם שהוא נרגש ומוסך. זכרו להוסיף שפת גוף מזמינה וקול שמח שיגרום לכלב לרוץ אליכם בהתלהבות. אם אהבתם את ההסבר, תדעו חבר שצריך ללמד את הכלב שלו פקודת אליי. הפירוט לכל השלבים מופיע למטה. שיהיה בהצלחה!